והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם, שם תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם, עולותיכם וזבחיכם, מעשרותיכם ותרומת ידכם, וכל מבחר נדריכם אשר תדרו לאדוני, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם, אתם ובניכם ובנותיכם ועבדיכם והמהותיכם והלוי אשר בשעריכם, כי אין לו חלק ונחלה איתכם, הישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, כי אם במקום אשר יבחר אדוני באחד שבטיך, שם תעלה עולותיך, ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווקה, רק בכל אבת נפשך תזבח, ואכלת בשר כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך בכל שעריך. הטמא והטהור יאכלנו כצבי וכאייל, רק הדם לא תאכלו, על הארץ תשפכנו כמים, לא תוכל לאכול בשעריך מעשר דגניך ותירושך ויצהריך ובחורות בקרך וצונך וכל נדריך אשר תדור ונדבותיך ותרומת ידיך, כי אם לפני אדוני אלוהיך תאכלנו במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך והלוי אשר בשעריך, ושמחת לפני אדוני אלוהיך בכל משלח ידיך, הישמר לך פן תעזוב את הלוי כל ימיך על אדמתך, כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך כאשר דיבר לך ואמרת אוכל בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר, כי רחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, וזבחת מבקרך ומצונך אשר נתן אדוני לך כאשר ציוויתיך, ואכלת בשעריך בכל אהבת נפשך, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו, הטמא והטהור יחדיו יאכלנו, רק חזק לבלתי אכול הדם, כי הדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר, לא תאכלנו, על הארץ תשפכנו כמים,
לא תאכלנו, למען ייטב לך ולבניך אחריך, כי תעשה הישר בעיני אדוני, רק קדשך אשר יהיו לך ונדריך, תישא ובאת אל המקום אשר יבחר אדוני, ועשית עולותיך הבשר והדם על מזבח אדוני אלוהיך, ודם זבחיך ישפך על מזבח אדוני אלוהיך, והבשר תאכל. שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני אדוני אלוהיך.